צופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי נמצא איתכם בסרטון יומי, אם אתם חדשים, אשמח מאוד אם תרשמו, שתתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. אני שוב רוצה להודות לידידי הטוב יוסי פרי, וכמובן שמואל, הידוע בשמו סם סמי, ששולחים לי כל כך הרבה חומר ואינפורמציה, חוסכים לי המון שעות של מחקר, והיום אנחנו חוזרים לכלכליסט. בכף, אוקיי, אני לא אהיה כל כך, אני לא אהיה כל כך רשע היום. ולתומר הדר, ש... וואטאבר. Um, והכתבה כמובן על הסייברטראק, והכת... תכף אני אקריא לכם כמה פסקאות. טראק זז לאט, אומר תומר הדר. טסלה הודיעה על, על תחייה נוספת בייצור הטנדר. הודיעה. כלומר, הייתה הודעה רשמית של טסלה על תחיית... סייבר טראק. אז בואו נראה באמת מה הכתבה אומרת וננפץ כמובן את כל הפאד אתם יודעים מה זה? Fוד? F.U.D. look it up. אז בואו נעבור על הכתבה ונראה מה הוא אומר. אז הנה אנחנו יצרנית הרכב הבטיחה לייצר את הטנדר החשמלי העתידני כבר השנה, זה נכון, אך החליטה לדחות זאת ל-2023 כדי לבצע שינויים בדגם. החליטה. כי הוא יודע את זה. זאת לאחר שחברות הרכב הגדולות, פורד וג'נרל מוטוס, החלו לייצר טנדרים חשמליים. פורד וג'נרל מוטוס לא התחילו לייצר שום דבר. לאחר שטסלה הבטיחה ללקוחתם של הטנדר החשמלי העתידני של, החבר, אה, אה, של החברה, הסייבר טרקי על קו הייצור ב 2022, זה נכון, כעת מגיעה דחייה נוספת. כך מדווחים ממצאי התקשורת בארצות הברית, יא צא. אה, הם מדווחים שטסלה, אז טסלה זה לא אמרה שום דבר, כי הם מדווחים את זה. זה פייק ניוז, אני לא יכול לסבול את זה. הוא אחד הרכבים המהפכניים וה, וה, והמעניינים ביותר שהציגה היצרנית האמריקאית. מדובר אומנם בטנדר, אך עיצובו מזכיר יותר חללית, הכל נכון חוץ מכל השאר. לפי הדיווחים, טסלה מיועדת להתחיל בקו הייצור בשלהי הרבעון השני של השנה. של השנה הבאה, 2023. כן, לפי הדיווחים, אבל זה לא לפי טסלה. טסלה לא אמר שום דבר. זאת עקב מספר שינויים שהחברה מעוניינת לבצע בטנדר לאחר הדירת, חדירתן של יצרנות הרכב האמריקאיות הגדולות לפלח שוק הזה. אומייגאד, oh זה, זה פש... פשוט טיפשים, ש... כל מילה שיצאה מפה היא טיפשות אחת גדולה. לא, טסלה לא הולכת לעשות בזה שינויים בגלל מה, שחברו... מה שפורד וג'י.אם לא עושות. אה, עושות, לא עושות. לא עושות, לא עושות. לא! אם היא עושה שינויים זה לא בגלל זה בכלל, אני תכף אדבר על השינויים האלה, אם בכלל. טסלה צפויה לקיים ב-26 בינואר, עושים שבינואר אירוע בו תחשוף מפת הדרכים שלה להצגת דגמי החברה הדדים, אני אעבור על מפת הדרכים אה, אה, בסרטון שייצא כנראה מחר או יום אחר כך. בואו נקרא עוד פסקה אחת, שאני לא אתעצבן יותר מיותר, לטסלה. שהסירה מאתר חברת פרטים הנוגעים לסייבר לסייברטאג, ובכלל זה את מועד הספקה המשוער. זה נכון. יש סיבות טובות לדחות את השקת סייברטאג. מאיפה אתה יודע, אתה אומר? בניגוד ליתר דגמי הטסלה שהיו הראשונים ממנה חשמלית בקטגוריה, במקרה של הטנדר חשמלי, טסלה היא האחרונה שמצטרפת למסיבה. פורד, ג'נרל מולטוס וריוויאן ויצרינות נוספות כבר הכריזו על השקתו של טנדר חשמלי. ריוויאן מכרה אלף טנדרים. עם, עם, עם זה, אני לא חושב אפילו. פורד מכרה אפס, וג'י.אם מכרה אפס, וכנראה המספר הזה יישאר לה עוד הרבה זמן. פורד אפדיב ירשה להגדיל משמעות את קיבולת הייצור כדי לעמוד בתיבה הזמנות. אוקיי, לטסלה יש כמעט מיליון וחצי הזמנות, והיא לא ייצרה אפילו טנדר אחד, יו. ודודג' נערכת להצגת טנדר חשמלי משלה. אוקיי, אני חושב שהבנו את העיקרון. בואו בוא אני אגיד לכם מה אני חושב על כל הנושא הזה. תגידו לי מה אתם חושבים על מה שאני חושב ועל מה שתומר חושב. אוקיי, let's do it. זה נכון שטסלה הציגה את הסייבר לפני יותר משנה וחצי. זה נכון שזה רכב פולו מה שנקרא מאוד שנוי במחלוקת. והוא בא עם שלושה דגמים. <coughs> אני הזמנתי את הדגם האמצעי, הזמנתי. שמתי 100 דולר הלוואה ללא ריבית. לא הזמנתי שום דבר. <coughs> זה נכון שטסלה דחתה את זה. זה נכון שזה אמור להיות מיוצר בטקסס שהולך להיפתח השבוע, אם לא נפתח כבר. כל זה הכל נכון, זה נכון שזה משהו חדש ומהפכני וזה. טסלה לא הודיעה שום דבר, יכול להיות שב-26 בינואר שיהיה, שטסלה תדווח את הרבעון הרביעי של 2021, עם ההכנסות והוצאות וכל הזה, הוא הולך לדבר איתה, מאז הוא הולך לדבר על מפת דרכים, אבל זה הכל פייק ניוז, בארצות הברית זה רץ בכל מיני, כל מיני מימים למיניהם וכל מיני אנשים שמדברים בשם עצמם, כולל רויטרס. כולל סוכנות הידיעות רויטרס שדיברה על זה, אני קראתי על זה אתמול, אבל ש... אף אחד לא יודע. עכשיו האם, האם זה נכון שטסלה כבר לא עושה את הקונפיגורציה? כן, כי יש לה זמן, היא לא יודעת מה לעשות עם ההזמנות שלה. האם טסלה, האם אילן מאסק דיבר בעבר על זה שהרכב אולי יהיה קטן יותר מחמישה אחוזים? הוא כן דיבר על זה. האם טסלה אמרה שיהיה קוואד מוטו, ארבעה ארבע מנועים, מנוע לכל גלגל, עם מה שנקרא הליכת סרטן, שכל ארבע הגלגלים יכולים להסתובב במכה אחת? כן, הוא אמר את זה, אז דברים מתפתחים, דברים משתמשים. האם, האם זה תגובה למה שפורד וג'י.אם עושים? פורד וג'י.אם לא עושים שום דבר, כלום. אנשים הזמינו, גם אנשים הזמינו סייברטאג. אז בואו נגיד לכם מה אני חושב על פורד וג'י.אם ודודג' ו, וכל אלה. ריוויאן, זו חברה שאני מאוד אוהב, אבל לא נדבר עליה לרגע. כי היא באמת התחילה מהבסיס למעלה. אבל פורד וג'י.אם, מאיפה בדיוק הבטריות האלה מגיעות? אין להם איזה מפעל בטריות בנבדה כמו שיש לטקסס, כמו שיש לטסלה. אין להם, הם לא חותמים על... כלומר, הכל אפשר לעשות. הבטריה, הדלק החשמלי, שזה מה שיוזיז את האוטו לכל מקום, זה אתגר עצום. איך אני יודע את זה? אמר את זה ג'יי די סטרובל. אתם יודעים מי זה ג'יי די סטרובל? הוא ה-co-founder עם אילן מאסק משנת 2002. הם ביחד... חברו לטסלה, בהתחלה, בהתחלה של טסלה, והוא פרש לפני, נדמה לי, יותר משנה, ופתח חברה בשם Redwood. Redwood זה חברה שממחזרת חומרי גלם של בטריות שכבר התקלו, שכבר יצאו משימוש. לא רק של כלי רף חשמל, גם של שפ... כל מיני בטריות. הם לוקחים את החומרי גלם, שמים אותם בשקים, ומייצרים אותם מחדש מחזור שלם של החיי הבטריה, לא כמו דלק שנסרם ולא חוזר. והוא דיבר על זה, זה... אתגר עצום, וטסלה בפוזיציה הכי טובה מכולם. אני לא יודע מאיפה הם חושבים שהם הולכים להביא את הבטריות שלהם. איך אני יודע את זה? כי הם לא חתמו חוזה עם אף אחד. GM, עם כל הכבוד, יצרה ברבעון הרביעי של 2021, וואפינג, 26 מכוניות. 26 מכוניות. That's it. מסרה. אוקיי? Okay? והכל על הולד, מה שנקרא. Anyway, you get my point. אז eh, נראה מה יהיה eh, בדיווח של הרבעון, ואם באמת טסלה עושה את זה, דוחה או לא דוחה, נדע את הסיבות. אבל כל מה שכתוב בכתבה הזאת הוא פייק ניוז אחד גדול. תודה שצפיתם, וניפגש מחר.